מה מוביל עיר אחת להיות תוססת ובועטת ועיר אחרת למפורברת וחסרת מרכז שוקק? האם בניית מגדלים טובה לעיר הישראלית? כיצד מביאים להתחדשות עירונית במרכזי הערים? דיון על נושאים אלו ואחרים התקיים בשבוע שעבר בהשתתפות מתמודדים שונים לבחירות המקומיות. כשאני רואה נתונים שתל אביב היא השיאנית העולמית בפער בין משכורות לדירה, זאת אומרת כמה משכורות צריך בשביל לקנות דירה ממוצעת בתל אביב, שזה 200 עבור התל אביבי הממוצע, הנתון האמריקאי זה 60, בצרפת זה 70, בשוודיה זה 30, זאת אומרת, אנחנו מדברים על עיר כמו תל אביב, על בנייה של 8, 9, 10 קומות במרכז העיר. אתה לא יכול. ודאי שאתה יכול. אתה לא יכול. אתה משמר 1,500 בניינים, וכל מרכז העיר הוא הוכרז אתר מורשת עולמית. לא כל מרכז העיר. כן, וראיתי איך בפרישמן דיזנגוף באמצע מרכז המורשת הרימו את המגדל הזה. לפי איזה כלל עשו את זה? שולפים לי איזה טאב משנות ה-60 או ה-70 שעברו 40 שנה, כל חיינו השתנו, כל צורת קיומנו כאן עברה שינוי דבר, אבל זה אושר בשנות ה-60, אז זה צריך לעשות. לצד האתגרים שמעסיקים את התל אביבים, הופנתה ביקורת מהמתמודדת החיפאית על כך שיתר הערים בישראל נפסדות כתוצאה מהנהירה למרכז ובמיוחד לתל אביב. אני חושבת שהשיחה על תל אביב בלבד זה הסימן להתרוששות של כל שאר הערים בארץ. תל אביב היום זאת העיר היחידה במדינת ישראל. היחידה. זה שכולכם נחנקים פה ומשלמים הון תועפות, קצת מגיע לכם, כי אתם לא עוזרים לנו בערים אחרות לחזור להיות ערים. חיפה זאת עיר מדהימה ביופיה, עיר שעומדת רובה נטושה, החלק שלא נטוש הוא עני, ואנחנו עומדים לאבד את העיר הכי יפה בארץ, בגלל שכולם נדחסו לכאן ושכחו להסתכל ולפתוח את העיניים. ואותי הדבר הזה מוציא מדעתי.